שבת שלום. השבת נקרא פרשת מקץ. פרשת מקץ מספרת לנו את החלומות שבזכותם יוסף הצדיק בסופו של דבר עלה לגדולה. חלומותיו של פרעה, המשך לחלומותיו של יוסף, ובכלל יעקב אבינו גם חולם. חולם סולם מוצב ארצה, ראשו מגיע השמיימה, מלאכי אלוהים עולים, מלאכי אלוהים יורדים. חז"ל מלמדים אותנו שכל חיי האדם בעולם הזה הם בעצם חלום אחד גדול. התעיף עיניך בו ואיננו, כאדם שמתעורר מחלום, ובחלום הוא ראה כל מיני דברים מופלאים, אבל במציאות לא נשאר הרבה. מותר לחלום. צריך גם לחלום, צריך לשאוף, אבל בסופו של דבר צריך להתעורר לקרקע המציאות, והמציאות היא שאדם שחולם